רבים מאיתנו יודעים לנגן מנגינה אחת, שיר אחד, זה לא הופך אותנו אבל לנגנים מקצועיים. בשביל להיות אנשי מקצוע בתחום הנדלן, לא מספיק שתדעו לנגן שיר אחד. אנחנו הקמנו את בית הספר לנדלן בקריה האקדמית אונו על מנת לייצר אנשי מקצוע בתחום הנדלן. ישנם לפחות ארבעה תחומים שהיזמים לא יכולים להסתמך על מומחים חיצוניים. תואר ראשון עם התמחות בנדלן זה תואר שנותן לכם את ארבעת הרגליים שעליהם תוכלו להציב את המקצועיות שלכם. תחום הניהול, תחום הפיננסים, תחום המשפט, תחום התכנון. אתם תוכלו להפוך להיות אנשי מקצוע בתחום הנדלן, כאלה שחברות הבנייה ירצו לקלוט, כאלה שחברות היזמות יגידו, אלה אנשים שאנחנו יכולים לקחת לעבוד, משום שתקופת ההכשרה היא קצרה יותר. שמאות מקרקעין, העולם הפיננסי, יזמות התחדשות עירונית, פינוי בינוי, תמ"א 38. אם נדלן עושה לכם את זה, אני מזמין אתכם לבוא וללמוד איך לנגן בצורה מקצועית. בואו ללמוד תואר ראשון עם התמחות בנדלן בקריה האקדמית אונו.